אתה עובד עכשיו בתוך מפעל, ואתה יודע מה נעשה בפנים, הוא לא נכנס בחיים, והוא מספר חמש בפנים. אתה מפגר, אני בפנים, או אתה בפנים. לא, אתה לא יודע מה אתה רואה. אתה לא רואה כלום, אתה עורת הלב, בלי עיניים, ואתה בא להגיד לי מה יש בפנים. עולם הזוי. עולם בלי טעם, בלי ריח, בלי שכל, בלי היגיון. שלמה המלך אומר, שמה, אני הייתי שם. בכל הענאות שאתה מדבר עליהם, וגם שאתה לא מדבר עליהם, וגם שאתה לא יכול לחלום עליהם, הייתי שם. ואני אומר לך, אבל, אבלים. אמר קהלת, אבל, אבלים, הכל אבל. איך הוא מסיים את ספר, את הספר שלו? סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים יראה, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אם תשאל אותי, אומר שלמה, מה זה האדם? שטקים? שטקים זה לא אדם, שטקים זה סטק של פרה. מה זה כל האדם? בלינצ'סים, מוקפצים, פירות ים, וואלה, משקעות חריפים ברמה, אחי, בקבוק של $2,000. שלמה, מסתכל עליך, מי זה המפגר הזה? אולי שייט, אני יודע, איזה הפלגה למרחקים, ליהי הטונה, לאכול טונה. מה שלמה, תשמע, אתה קוקו. לטוס במטוס. מטוס? אני לא עולה על זה, אומר שלמה המלך, זה סכנת נפשות, אני עולה על שדים. תפואה שלמה לך. ספר לי מה? אפס, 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 תוצאה אפס. סוף דבר. אומר שלמה המלך, הכל נשמע, את האלוהים יראה. לדעך אם תשאל אותי מה זה האדם? יראת שמיים. ואת מצוותיו שמור. אתה יודע למה? כי זה כל האדם. המציאות שלך זה המציאות שלך. חוץ מזה הכל שטויות. ואתה תקשיבו למה שאומר שלמה המלך. לא אני אומר. אני אפילו לא מגיע לשלמה המלך. לא לציפורן של הרגל. אם תשימו אותי מתחת לרגליים של שלמה המלך. 100 מיליון קילומטר אני עדיין לא שם אפילו.